להיות, לגדול בידיים טובות. נעים מאוד, אני בום מכשפה מוסמכת. באמת, יש לה אפילו תעודת מכשפה. נו, איפה היא? נו! ואני שופי. ים שוף מדבר, מזמר ובעיקר חבר. בכל ערב, בו ואני מזמינים אתכם לעשות יחד איתנו את ששת הדברים שחשוב ונעים לעשות לפני השינה. אתם יודעים מה הם? בו, כן. את יודעת? ברור, מסדרים את החדר, אוכלים, מתקלחים, לובשים פיג'מה, מתכוננים למחר ומצחצחים שיניים. בדיוק, אז בואו נתחיל את הערב. או, יש, הנה, הנה, מצאתי. רואים? מי מכשפה מוסמכת, אה? עכשיו אפשר להתחיל. הערב הגיע. זה בדיוק הזמן לחשוב על ששת הדברים שחשוב ונעים לעשות לפני השינה. לסדר את החדר, לאכול ארוחת ערב, להתקלח, ללבוש פיג'מה, להתכונן למחר ולצחצח שיניים. נו, איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? אני פה, אני פה, ממש מולך. לא אתה, הצדף שלי. הצדף שמצאתי אתמול בים. אני מחפשת אותו בכל הבית ואני לא מוצאת. אולי הוא פה. נו, אולי הוא כאן. אוף, איפה את... בו, בי. בו, אולי תסדרי את החדר, ככה יהיה לך יותר קל למצוא את הצדף. להפך. את מתכוונת קודם לסדר את הצדף ורק אז למצוא את החדר? כן, זאת אומרת, לא, כלומר... קודם לצדף את החדר, ורק אז לחדרר את הצדף. בו, בערב החדר מבולגן, בגלל ששיחקנו בו כל היום. פתחנו מגירות, הוצאנו דברים ועשינו בלגן. בערב צריך לסדר אותו. צודק. אם אני אסדר את החדר, יהיה לי קל יותר למצוא סוף סוף את הצדף שלי. נשים את זה. או לא, נשים את זה כאן. הנה, תדברו. את אלה, נשים פה. וואו, שופי, אתה צודק, זה באמת נחמד לסדר את החדר. מרגע לרגע יותר ויותר נעים להיות כאן. שנשים את... אני לא מאמינה. הצדף שלי. יש, מצאתי אותו. ועכשיו, לפח. מה? בו, למה זרקת את הצדף לפח? כי אני לא צריכה אותו. אז... למה חיפשת אותו כל הערב? כי איך אני אזרוק אותו לפח אם אני לא מוצאת אותו? שמע, אני אמשיך לסדר את החדר, אולי אני אמצא עוד כמה דברים שאני לא צריכה. איזה כיף המשחק הזה. ומה איתכם? כבר סידרתם את החדר הערב? בטח, אפילו טיטטתי מתחת למיטה. לא, שובי, שובי, נשאלתי את הילדים. אני אמשיך לסדר פה, אל תתחיל לשיר בלעדיי את שיר הלילה הו. מחכה לך בלי לקטר, שבועה של ינשוף מזמר. אני אסדר גם את היה לפני שנים, הרק הרק מכאן ארמון יפה מוקף גנים, עם מלך קצת ליצן הוא את עמו אהב כל כך, העם אותו כיבד אך את הכתר על ראשו, כמעט כל יום איבד אז בואו לבקר בממלכה שלנו המלך לוביהו מחכה כבר בארמון בואו לבקר בממלכה שלנו וואו, מה הולך פה? גילי! גילי! היי, סבא. גילי! אוף, סבא, תראה! מה? החדר שלי מבולגן נורא. מה את אומרת? בקושי שמתי לב. את יודעת מה? יש לי רעיון מצוין בשבילך. באמת? מה? לסדר. אוף, אבל זה בדיוק מה שלא מתחשק לי לעשות. אני אסדר אחר כך. איזה כיף למלך טוביהו. הוא מלך. הוא יכול לעשות מה שמתחשק לו. כמה שאת טועה. זה מזכיר לי איך שפעם... אני מוכנה, ספר. הכל התחיל כשהגיע האביב. בוקר טוב, אבא. בוקר לא טוב בכלל. למה? למה? תסתכלי החוצה. האביב הגיע. מה? ואתה לא אוהב את האביב? אוהב את האביב, אוהב מאוד. אבל תקוע פה עם כל החוקים האלה שצריך לחוקק במקום לצאת החוצה אל האביב. אבל... אני יודע. בלי חוקים יהיה בלגן בממלכה, ולחוקק חוקים זה תפקידו של המלך, זאת אומרת שלי. וגם... וגם את זה אני יודע. אחרי שנגמור עם כל החוקים, אז אני אוכל לצאת החוצה אל האביב. רצית להגיד משהו? לא כלום, אמרת הכל בעצמך. אני אוהבת אותך.
אני רואה שאדוני המלך קצת עצוב. במה אוכל לעזור? זרח, אני מסכן. במקום לצאת החוצה לאביב להשתובב ולקלוע לי זר פרחים אביבי ולהשתעשע, אני צריך לשבת פה ולחוקק חוקים. איזה מזל שאני פה! בהחלט, מזל גדול! למה מזל? כי אני יכול לחוקק את החוקים במקומך. מה? באמת? מה, אתה מוכן לעשות את זה, זרח? בוודאי! ובדרך אני אחוקק כמה חוקים משלי. יופי! הנה הטבעת. על כל חוק שאתה מחוקק, אתה חותם בעזרת הטבעת. ברור? ברור. וזרח, תחוקק חוקים חשובים, טוב? ברור. זרח, חוקים טובים לטובת תושבי הממלכה. ברור. שלא. כן, ספר החוקים של טוביהו. חוק ראשון. מהיום מחיר כיכר לחם ומחיר בקבוק מים הוא 100 מטבעות זהב. חוק שני. הורים שרוצים שהילד שלהם ילך לגן או לבית הספר ישלמו 200 מטבעות זהב. כן, זה טוב. מי שרוצה לגור בבית ישלם 300 מטבעות זהב. ומי שחולה ורוצה לבקר את הרופא ישלם 400 מטבעות זהב. חוק אחרון וחשוב במיוחד. כל הכסף עובר לזרח. כן, אני אהיה האיש העשיר ביותר בממלכה. אוי, לא! מה זה? מישהו אמר משהו? קוקו קוקו קו קישטה יונה! קישטה! ידעתי שהיא ליל תדע מה לעשות. עכשיו היא תשנה את החוקים שזרח כתב והכל יסתדר. הפעם איל החליטה לא להתערב. מה זאת אומרת לא להתערב? איל החליטה שהפעם אבא שלה המלך צריך ללמוד לקח. כבר בכלל לא כיף בחוץ, לא אביבי, לא שלב, וגם יש שם המון אנשים שצועקים כל הזמן כל מיני דברים, וזה הורס לי את כל האביב. באמת? ומה הם צועקים? לא יודע בדיוק, משהו כמו העם דורש שקט אחותי, העם דורש... אבא, הם צועקים העם דורש צדק חברתי. בדיוק, העם דורש צדק חברתי, איך ידעת? אבא, העם מפגין כי החוקים בממלכה לא הוגנים. לא הוגנים? לכל תושב בממלכה מגיע ללכת לבית הספר. ברור. לראות רופא. נכון. לגור בבית. בדיוק. לאכול ולשתות. נכון. וגם אני יוצאת להפגנה. להתראות, אבא. רגע, איליל, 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 למה? למה העם דורש צדק חברתי? הרי יש צדק בממלכה שלנו. כבר לא, אבא. יש חוקים חדשים בממלכה. אפילו מים ולחם הפכו יקרים כל כך, עד שרק אנשים עשירים יכולים לקנות אותם. מה? זה נורא! זה לא הוגן! נכון. זה לא צודק! צריך צדק חברתי! אני בא להפגין איתך, אבא! מה? אתה המלך. אני המלך. ההפגנה היא נגדך. נגדי? רגע! ואת הולכת להפגין נגדי? כן. או שתשנה את החוקים שזרח חוקק. העם דורש צדק חברתי. זרח. דורש צדק חברתי. קדימה למהפכה. כשהאחד לוקח, הוא כלום הוא לא משאיר. כשהאחד שמח והשני מחביר,
סימן שאין פה צדק, צדק חברתי, וצדק חברתי הוא לא עניין שטותי. העם דורש צדק חברתי. לכל אחת מגיע גם לחם גם גדים, נכון, ספרים וגם תרופות ומתנות לילדים, ברור, פינה כדי לנוח, ירוק כדי לנשום, מיטה רכה לחלום בה, חלום יפה ביום. העם דורש צדק חברתי. עם יקר, נסיכה חכמה, תהיתי, אני מצטער. מחירי הלחם והמים וכל השאר יוחזרו מיד לקדמותה. מכאן ואילך כל החוקים שחוקק זרח בטלים ומבוטלים. כל מטבעות הזהב יוחזרו לתושבי הממלכה מיד. אני המלך ויש לי כאן תפקיד, אני על זה הצדק מוכרח לשמור תמיד. לכל אחת מגיע וכל אחד חשוב, וכל אדם בממלכה ירגיש אצלי אהוב. צדק חברתי. אוי, חבל שכבר נגמר הסיפור. למה? לסיפור הזה יש סוף מצוין. המלך הבין סוף סוף שהוא מלך, והוא הבין שהוא לא יכול לברוח מהאחריות שלו. אני יודעת, סבא, הבנתי את הסוף. אבל אם הסיפור נגמר, זה אומר שעכשיו אני צריכה להתחיל לסדר את החדר. החלטת בכל זאת לסדר? כן, ואני אסדר הכל מהר מהר, והוא לא יספיק לשחק עם החברים בחוץ, לפני שחשיך. יופי. אז את תסדרי מהר מהר את החדר, ובזמן שאת מסדרת, אני אשיר לך את שיר המהפכה שלנו. אז אם אני המלך ויש לי כאן תפקיד, אני על זה הצדק מוכרח לשמור תמיד. לכל אחת מגיע וכל אחד חשוב, וכל אחד בממלכה יגיש אצלי אהוב. דורש צדק חברתי. יש! סידרת. שימו לב, שימו לב, שימו לב. אני נמצא פה עם הילי. שלום, הילי. שלום. הילי, תדגים לנו עכשיו איך מכינים כריך שהיא הכי אוהבת. בבקשה, הילי. קודם כל לוקחים פרוסת לחם. פרוסת לחם. מורחים על הלחם את הגבינה הלבנה. בצורה כזאת. צריכים מאוד להיזהר עם הסכין, נכון? לוקחים גבינה צהובה. כן. שמים על הגבינה הלבנה. אוי, זה ממש ממש קשה, נכון? לא. לא. אני לוקחת פלפל אדום, שמה אותו על הגבינה הצהובה, עוד אחד. עכשיו אני לוקחת ירק ששמו מלפפון, שמה אותו על הפלפל, לוקחת עוד פרוסת לחם. ככה? רגע, אבל לא מורחים את הפרוסה השנייה? לא צריך למרוח אותה. לא צריך? מעדקים. מעדקים? ואוכלים. טוב, אני מודה לך מאוד מאוד, הילי, בתיאבון, ולהתראות גם לכם. למדנו איך להכין כריך טעים, טעים, טעים. שיש את הדברים שעושים בכל ערב. בינתיים הספקנו רק לסדר את החדר, ואני חייב להגיד שהוא מסודר בצורה פשוט מושלמת. הוא כל כך מסודר שאני לא מוצאת בו את עצמי. באמת? אז לכי לחפש את עצמך, אולי את באמבטיה. אולי. בואו! מה? לא, אני פה. יופי, כי יש עוד כמה דברים לעשות לפני השינה. לאכול ארוחת ערב, להתקלח, ללבש פיג'מה, להתכונן למחר ולצחצח שיניים. נתחיל מהדבר הראשון. רעיון מצוין. בו, מה? בי.
מה? לא אמרת שנתחיל מהדבר הלישון? לא, אמרתי שנתחיל מהדבר הראשון. כלומר, הראשון שנשאר לנו לעשות. לאכול ארוחת ערב. אני לא רוצה לאכול ארוחת ערב. למה לא? זו הזדמנות נהדרת לשבת עם המשפחה ביחד ולאכול דברים שיעזרו לנו להיות בריאים וחזקים יותר. כן, אבל אחר כך צריך לפנות את השולחן, לשים את הצלחת ואת הכוס ואת המזלג בכיור. אני לא אוהבת לעשות את זה. או, לי זה דווקא נראה כמו משחק שכיף לשחק. משחק? איפה פה המשחק? או, תחשבי על זה כמו על טיול של כלי אוכל. אנחנו לוקחים אותם ביחד מהשולחן לכיור, ובדרך הם שרים שירים ונהנים מכל רגע. וואו, ומה קורה כשהם מגיעים לכיור? אבא או אמא עושים לכלים מקלחת. איזה משחק גדול! אין לי כבר סבלנות לחכות לסוף הארוחה ולטיול של הכלים מהשולחן לכיור, והכל בזכות מדריכת הטיולים. אני! ומה איתכם? כבר אכלתם ארוחת ערב? או, כן, ביצה מקושקשת, גמבה, סלט... שובי, אני שאלתי את הילדים. אני הולכת לאכול, אל תתחיל לשיר בלעדיי את שיר הלילה הופ. מחכה לך בלי לקטר, שבועה של ינשוף מזמן. יונתן, ארוחת הערב מוכנה. להתראות, דני. להתראות. פונצ'ו, איפה אתה? תמיד לצדך. מה קורה? נהיה קצת חשוך. אוי, בחייך. זה בדיוק אותו המקום, רק בלילה. קדימה. לילה יורד, מופיעים הסללים ורחשים. אז בוא נשחק. אין אצלנו מפלצות, זה רק שחורך. אל תפחד חבר קטן, את הפחדים נעיף מכאן, הם ייעלמו אז אל תפחד. השתמש בדמיונך, זה כלי אדיר והוא יסיר כל מפלצת מן הקיר שם. קום כבר יונתן, כחרב ומגן, אתה לוחם מיומן. מילת כישוף ומגן קסמים יגרשו את החושך. קנגרבום, זה מפחיד מיד את המפרצות. מילת צעמים שמעלימה את כל הפחדים. יונתן, ארוחת הערב מתקררת. קדימה, יונתן, תזרוק את הדברים המשונים האלה שלך. שמעת את אימא? הם לא משונים, אלה כלי הגנה עוצמתיים ביותר של... של יונתן המיוחד. ציידי הצללים. טולי שמיכת הטלאים. קדימה ילדים, לכו לישון כבר. אני לא רוצה שום בעיות היום. כן אבא. פונצ'ו, איפה אתה? תמיד לצדך. מה קורה? תקשיב, יש רעש בחצר. תן לי לחשוב. אתם יכולים לעזור לנו? מה יכול לגרום לרעש כזה? כן. זה נשמע כמו משהו שעשוי מבד. רק רגע, זה בטח טולי. טולי שמיכת הטלאים. יונתן, איזה דמיון יש לך ילד. בחייך. תפוס את החרב והמגן ובוא נלך לבדוק את זה. ובכן, נראה שמצאנו את המפלצת שלך. לילה טוב, יונתן. לילה טוב, פונצ'ו. פונצ'ו! מה קורה? מה קורה? תראה, יש משהו על הקיר. הצל הזה בטח שייך למשהו. זו לא אותה המפלצת שראינו לפני רגע? נראה שכן. עכשיו אנחנו צריכים שתעזרו לנו להיזכר איך היא נראתה. ברוכים הבאים למשחק הצללים. זוכרים איך העיניים שלה נראו? אחת, שתיים או שלוש?
הכבוד! ואיך הפה המצחיק שלה נראה? איזה פה זה היה? כל הכבוד! כל הכבוד! בואו נמשיך! ואיך נראו הידיים שלה? כל הכבוד, חבר'ה! האם אתם זוכרים איך הגוף שלה נראה? השלמתם את המפרסת! יונתן, הגיע הזמן להשתמש במילת הקסם. וואו! כן, גרה בום! יופי, יונתן. חשפת עוד מפלצת. כן, אני ילד אמיץ מאוד. יונתן, אולי תהיה בשקט ותיתן לי לישון? אתה מרעיש כל הלילה. תניחי לי, או שהכוח המיוחד שלי יכריע אותך. טוב, אתה ביקשת את זה. לא, אבא, נטו זרקה את פונצ'ו מהחלון. אבל יונתן השתמש נגדי בכוחות המיוחדים שלו. ילדים, מספיק כבר, תחזרו לישון. רואים, חבר'ה? מפלצות לא באמת קיימות. עכשיו אני יכול לישון סוף סוף. תשתמש בדמיון שלך להנאות. אין סיבה לפחד ממפלצות. יש לי רצון פשוט ללכת לישון. לילה הור. הסבון בחר מאוד, דני לא רוצה בי עוד, ומדרשת השיניים מתייפחת שבעתיים, ואומרת למשחה אל תבכי אחי בוכה, והברס כעסן, הוא כועס מאוד על דן, והמים מים מים צר להם על האוזניים, הם שרים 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 שום זום זום רים שום זום כזה, והדסה הקטנה תסתתר אז בפינה, לא תכיר אותו בכלל, כלל וכלל. והמים, מים, מים צר להם על האוזניים, הם שרים, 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 שרים שום זום זום ערב, אבל נשארו לנו עוד כמה דברים לעשות לפני השינה. להתקלח, ללבוש פיג'אמה, להתכונן למחר ולצחצח שיניים. וואו! לא, זו בדיחה ממש נהדרת. אני חייבת לספר לשופיק. כן, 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 בסדר, אני חוזרת אלייך. אני אספר את זה, בסדר, להתראה. וואו, שופי, אחותי איפו, סיפרה לי עכשיו את הבדיחה הכי מצחיקה ששמעתי אי פעם. וואו, תספרי לי. אז ככה. לא, אני לא זוכרת את ההתחלה ואת האמצע של הבדיחה. אני זוכרת רק את הסוף. טוב, אז מה הסוף? הצב אומר לפיל, אני בכלל לא אוהב אשכוליות. אשכוליות. זה מצחיק. גדול! עכשיו הגיע הזמן לעשות מקלחת.
וואו, שוב בבדיחה מצוינת! זו לא הייתה בדיחה, בו. הגיע הזמן להתקלח! לא, לא, לא בא לי להתקלח! זה משעמם אותי! או, אני מבין, אבל זה חשוב לבריאות. בזכות המקלחת אנחנו מתנקים וישנים טוב יותר בלילה. זה משעמם! אני עומדת מתחת למים עם השמפו בשיער ולא קורה כלום! אי אפשר לשחק בזמן המקלחת, לא לקפוץ, לא לרקוד, כלום! זה לא נכון. אפשר לשיר. כשהמים שוטפים את הגוף, זה ממש כיף לשיר בקולי קולות. איזה שיר שרוצים. וגם... בו! בא! בא, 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 לא, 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 לא. וואו, שופי, אני שרה ממש יפה. או, נראה לי שאני אלך להתקלח. איפה המיקרופון שלי? איפה המגבת שלי? הנה כאן. ומה איתכם? כבר התקלחתם הערב? ברור! ושרתי במקלחת את השיר האהוב עליי, שמשפריצים המים! שופי, שופי, שופי! אתה שר יפה מאוד, אבל אני שאלתי את הילדים. אני רצה למקלחת, אל תתחיל לשיר בלעדיי את שיר הלילה הופ! וגם לא את השיר המוזר הזה ששרת כרגע. אני מחכה לך בלי לקטר! שבועה של ינשוף מזמן! אבל חשבתי שאמרת לי ללכת לישון. לישון? לא. זאת אומרת, כן, זאת אומרת, בטח, אבל לא אתה, גפילטה. גפילטה? מי זה גפילטה? גפילטה הדג. הוא משגע אותי, הוא כל הזמן שוחה מפה לשם, משם לפה, מפה לפה ומשם לשם. זה עושה לי סחרחורת. אל תדאג, פרופסור, תן לי לטפל בזה. שמע, גפילטה, השחיות האלה שלך ממש ממש מפריעות לפרופסור. אתה צריך להפסיק עם זה. גפילטה, גפילטה, גפילטה. הוא לא מקשיב לי. אני יודע, בדיוק בשביל זה המצאתי את המרדימומטר. וואו, מרדימומטר? מה הוא עושה? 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 שאלה טובה. אני אגיד לך מה הוא עושה. המרדימומטר זו מכונה שמרדימה. אפשר לראות? בבקשה. כזו שמרדימה בלי שצריך לספור כבשים, בלי לחשוב מחשבות ובלי לחכות שהשינה תגיע כבר. הבעיה היא שהיא לא מצליחה להרדים את גפילטה. הייתי בטוח שזה יפתור לי את הבעיה, אבל שום דבר, לא נרדם. והראש שלי כבר... הראש שלך? מה זה? אוי, פרופסור, פרופסור, מה? חדשות? שלום לכם, וברוכים הצופים. רגע, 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 עם החדשות. הפרופסור נרדם. אין שום בעיה, נחכה. זה לא נרדמתי, רק נמנמתי, אדוני המורה. פרופסור, חדשות. חדשות! ובכן, שלום לכם, וברוכים הצופים בחדשות הגבעה. והיום בחדשות, עסק ביש, כמעט אסון. גברת פרגנולה עייפה מאוד ולא מצליחה לישון. כבר יותר משעה גברת פרגנולה מנסה להירדם ולא מצליחה. אוי ואבוי. זה מזכיר לי איך פעם אני שיעממתי את עצמי כל כך עד שנרדמתי באמצע. שולה פרגנולה לא נרדמת. אילו רק היה לנו משהו שיכול לעזור לה להירדם. אני לא יודע מה אני אגיד לך, פרופסור. זו נשמעת לי כמו משימה ל... מר עגבניה. מר עגבניה.
הצלחה, יובל! בואי! קח איתך את המרדימומטר. מי יודע, אולי יהיה לו שיבוש. להתראות, פרופסור! אני מרק וענייה, אני שמח וקרח, אני מרק וענייה. ישנה ושום דבר לא מאיר אותה. ישנה וישנה וישנה והכל בזכות מר עגבנייה. תודה לך מר עגבנייה. מי שלא תהיה. גברת פרגנולה, קורמי כבר. כמו שסבתא חווה הייתה אומרת, מי שלא ישן צהריים, שלא יפריע לי כי אני כן, זה מאוד חשוב לי השינה הזאת, ואוי ואבוי למי שיפריע. טוב. נו, אז פרגנולה ישנה וגפילטה עדיין ער. אתה ראית פעם דבר כזה? דג שאף פעם לא ישן. האמת היא, פרופסור, שאני לא זוכר שאי פעם ראיתי דג שכן ישן. ואני פשוט לא יכול לראות אותו שוחה מצד לצד כל הזמן. זה מעייף אותי. אל תדאג, פרופסור, יש לי פתרון. את זה כבר ניסינו. המרדימומטר לא עובד על דגים. לא, אבל על פרופסורים הוא עובד. שלכם נראה? האם תחקרו אותו בחללית? או תשחקו על מאדים עם חברכם הטוב ביותר? האם תחפשו דינוזאורים? או תצפו בהתפרצות הר געש? או אולי תנמנמו עם חד קרן בעולם רך כנוצה? עצמו עיניים והשתמשו בדמיון שלכם. זה היקום שלכם. הוא יכול להיות כל דבר שתרצו. בואו נראה את היקום של הלל. ביקום שלי, אטוס לירח ואבעט בכדורגל כדי שיעוף הרחק אל החלל. הכדור יהפוך לעולם.
כך חייזרים ילמדו לשחק כדורגל. כשהם יהיו מוכנים לשחק, הם יבטאו בכדור וינסו להבקיע גול. אבל משום שאין כוח כבידה בחלל, הכדור יטוס הרחק לתוך כוכב קרח. יהיו זיקוקים רבים מסביבו. אטוס בחללית שלי ואנסה לתפוס את הכדור לפני שהוא ייכנס לשער שלי. לא נורא, המשחק עדיין לא נגמר. האם ידעתם שהאסטרונאוטים עובדים בחלל במשך שעות ארוכות מאוד? לפעמים הם עובדים בין 4-7 שעות. זה הרבה זמן. כשאסטרונאוט יוצא אל החלל, זה נקרא הליכת חלל. האם ידעתם שתחנת החלל היא בגודל של מגרש כדורגל? זה גדול מאוד. האסטרונאוט האהוב עליי הוא קריס האטפילד. הוא אדם מעניין. הוא היה הקנדי הראשון שהגיע לחלל. הוא ניגן בגיטרה שלו בחלל וערך הרבה ניסויים מדהימים. קריס האטפילד היה המפקד בתחנת החלל הבינלאומית. אולי גם אני אהיה מפקד בתחנת חלל יום אחד. קוראים לי הלל ואני אוהב לשחק ביקום שלי. שלום, קוראים לי מולי, והכל היה די רגיל בחיים שלי, עד שיום אחד בחצר שלי נחתה חללית. ואני הגעתי, צומי, חבר שבא לבקר מכוכב אחר. מתחילים? מתחילים! עוד יום נהדר התחיל במטבח, פתאום משמיים איזה בום, איזה טרח, אצלי בחצר מכוכב אחר. חייזר די נחמד שבא לבקר. ומאז צומי שואל ומולי מסביר, צומי הופך ומולי מחזיר, צומי ומולי צמד מוצלח. באתי רק לתקן את ה... אה, מולי ישן? הבנת? כן, אמרת שבאת לתקן את הברז כמו מטפטף. הבאת איתך ברז חדש, אבל לפי דעתך תוך חצי שעה אתה מחליף את הפומבה והכל יהיה בסדר, נכון? יפה, צומי! יעקב! אח! בוא רגע! אח! אח! אוי, שכחתי את הפטיש! אח! אני אביא לך אותו! מצאת? אח! הנה, כך! צומי, הכל בסדר? יעקב, מולי מתנהג ממש משונה. משונה? כן. הוא ישן. אני יודע שהוא ישן, אבל הוא אומר כל מיני דברים מוזרים והוא מחייך. אה, הוא חולם. חולם? אתה יודע מה זה חלום צומי, נכון? כן, ברור שאני יודע, קלה קלות בטעם תות, קלות קלה בטעם תר. מי לא יודע מה זה חלום? מה זה חלום? אולי חלום זה יהלום, שהרגיש שפתאום עלה לו חום, אז הוא עבר מקום, צבע את עצמו לצבע אדום, ופתאום הפך לחלום. כן. חלום זה יהלום שפתאום עלה לו החום, אני לא מרגיש טוב. תומי, אם אתה לא יודע משהו, פשוט תשאל. מה זה? אם אני לא יודע משהו, אני לא...
מה זה? גילי התבייס תמיד כדאי לשאול חבר. אז מה זה חלום? אין לי מושג בכלל. יש לך אותי, איך תדע אם לא תשאל? מה זה? יעקב. מה? אז מה זה חלום? יפה ששאלת. אוזניים אליי. חלום זה מין משהו שאנחנו מדמיינים בזמן שאנחנו ישנים. זה כמו לראות סרט, אבל בעיניים עצומות. מולי עכשיו מדמיין משהו בזמן שהוא ישן. הוא חולם. מה, אז לחלום זה כיף? אתה תלוי בחלום. יש חלומות על דברים נעימים, יש חלומות על דברים מפחידים, ואז הוא קצת מפחיד. אבל יש גם חלומות מצחיקים. אני למשל, הלילה חלמתי. כן. אל תגלה, חלמתי שאני ישן בבית שעשוי מגרביים. ואיך זה היה? מסריח. שמחתי להתעורר. גם אני רוצה לחלום. אני חושב שאף פעם לא חלמתי. באמת? אז לך לישון. לישון? כן. לישון? טוב. אני לא יודע לישון. אני אף פעם לא ישנתי. אצלנו בכוכב שלי טוק-טוק אף אחד לא ישן. טוב, אני אנסה. מה זה? צומי? מה אתה עושה? אני ישן. ישן? אני מנסה לישון. לישון על הראש? באמת מעניין למה אתה לא מצליח. אני לא מצליח כי אני חושב שאף פעם לא ישנתי. אז מה אתה עושה בלילה כשכולם ישנים? אני שוכב במיטה בעיניים עצומות, ואז פתאום מגיע הבוקר. אז אתה כן ישן. זה נקרא לישון? אצלם בטוק-טוק בכוכב שלי זה נקרא לשקע במיטה בעיניים עצומות, ופתאום מגיע הבוקר. כן. אבל מולי, זה לא משנה, כי גם אם אני ישן, אני לא חולם. אני רוצה לחלום, כמוך. כמוני? כמוני. יו, באמת עכשיו היה לי חלום. איזה חלום זה היה, צומי. אני הייתי בלונה פארק. כן. וישבתי ככה על קונית קטנה ברכבת תרים, והתחלנו לעלות למעלה למעלה, ופשוט נסענו בין העננים ככה. וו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 ו
אבל אז פתאום שמעתי את זה, והתעוררתי. זה יעקב. אה, היי יעקב. שלום. הוא מתקן את הנזילה שבברז. מולי, גם אני רוצה לחלום. גם אני רוצה לחלום על לונה פארק ועל רכבות הרים ועל גרביים מסריחים. גרביים מסריחים? לא משנה, מולי. גם אני רוצה לחלום. אז בוא, אני אעזור לך להירדם. הנה, בוא, תשב כאן, תשים ראש. טוב. ואני יודע מה הכי טוב? אני אשאיר לך שיר ארס. ככה תירדם. טוב. נום נומון, צום צומון, זמן לישון. ולחלום. מולי! מה? זה לא נעים לי באוזן. טוב, אני באמת לא יודע לשיר, אני זייפה נוראי. אולי הכי טוב שפשוט תרדם בלי השיר שלי. טוב. שים ראש. אני אבקש מיעקב שיעבוד בשקט. לא חשוב, מולי. אני אף פעם לא חלמתי, וכנראה שאני אף פעם לא אצליח לחלום. יאה! אני גדול, בייבי! מה? הברז תוקן. אף טיפה לא נוזלת. יעקב, באמת לא נוזלת אף טיפה, אבל לא יוצאים בכלל מים מהברז. מה, רצית גם שיתפו ממנו מים? כן, זה ברז. אה, כן, עכשיו שאתה אומר את זה, זה באמת נשמע הגיוני. אתה כאילו מים מהברז. אני מצטער, מולי, אני כנראה לא טוב בתיקון ברזים. זה בסדר, יעקב, לא חייבים להיות טובים בהכל. אני נגיד לא מסוגל לשיר מילה אחת בלי לזייף. ואני
אני לא מצליח לחלום. כנראה כל אחד יש משהו שהוא לא טוב בו, משהו שהוא לא יודע לעשות אותו טוב. אבל אני רוצה לחלום. אני רוצה לחלום על ווש, ואני רוצה לחלום על רכבות ברגליים, ואני רוצה לחלום על לונה פארק, ואני רוצה לחלום... צומי, יש לי רעיון. מה, איך אני אוכל לחלום? לא, אבל אם רוצים להיות בלונה פארק, לא חייבים לחלום. אפשר פשוט לנסוע ללונה פארק. רעיון גדול, גם אני רוצה לפרוע. אז גם אני, אז גם אני. לונה פארק! לונה פארק זה דבר כיפי, נכון? שכחתי משהו. לונה פארק! כבר מאוד מאוד מאוחר. הגיע הזמן ללכת לישון. זה הזמן לוודא שעשינו כל אחד מהדברים שחשוב ונעים לעשות. בואי נראה. את החדר סידרנו, ארוחת ערב אכלנו, מקלחת עשינו, פיג'מה לבשנו. וגם התכוננו למחר וצחצחנו שיניים. עשינו את כל הדברים שיהפכו את השינה שלנו לטובה, מתוקה ונעימה. את מתכוונת להגיד שעשינו כמעט הכל. מה נשאר לעשות עכשיו? או, להגיד לילה טוב, להניח את הראש על הכרית, להתכסות בצלילים יפים ונעימים שיעניקו לנו את השינה הטובה ביותר, שבועה של ינשוף מזמר. קבלו את המקלה המחושפת עם מכשפה שלא מזייפת. חרוז טוב, לא? מוכן? צ'ימבה לולו, צ'ימבה לילה! הלילה מחייך מהחלון. כל העולם הולך לישון. גם הבובה והדובון. לילה הון. בין אתמול לבין מחר. הראש מונח לו על הקר. סיפור קטן לפני שינה. לילה. לילה, לילה הו. לילה, לילה הו. לילה, לילה הו. לילה, לילה הו. חיבוק נשיקה ולילה הו. עוצמים את העיניים, נרדמים. נשקע בחלום נעים. ונקום בבוקר קצת יותר גדולים. לילה, לילה הופ. לילה, לילה הופ. לילה, לילה הופ. לילה, לילה הופ.